אז היום אנחנו מדברים על הנושא של סמיכה, המצווה של סמיכה בקורבנות, לסמוך שהבעל הקורבן סומך את ידו על ראש הקורבן ומתוודה, או אם זה קורבן של שלמים ותודה, אז הוא מודה להשם, אם זה קורבן חטאת, אשם ועולה, אז הוא מתוודה. סומך את שתי ידיו על, על הבהמה, על ראש הבהמה, וכך הוא עושה את הוידוי ואת ההודעה להשם. אז מדברת כאן המשנה, למי אין מצוות צמיחה? לא איזה קורבן, אלא בבן אדם, זה שמביא את הקורבן, מי לא עושה צמיחה. אומרת המשנה דף צדיק ג', מסכת מלאכות דף צדיק ג', עמוד א', במשנה. הכל סומכין. כל מי שמביא קורבן, ודיברנו איזה קורבנות, כל קורבנות היחיד חוץ מבחור, מעשר ופסח, אז כולם צריכים, יש להם את המצווה לסמוך על ראש הקורבן. חוץ מי חרש, שוטה וקטן. חרש, שוטה וקטן שהביאו קורבן, הם לא... יש. חוץ מחרש, שוטה וקטן שהם הביאו קורבן, הם לא סומכים. איך יש לחרש, שוטה וקטן קורבן? מאיפה הגיע להם קורבן? פשוט מאוד, כי הם ירשו את זה. אם האבא שלהם מת והשאיר קורבן שהוא עוד לא הקריב, אם זה לא קורבן חטאת, אז הם מקריבים את הקורבן במקום אבא שלהם. אבל סמיכה אין להם. חרש, כן. לא יודע, הוא יכול להקדיש קורבן. הוא לא יכול להקדיש קורבן. אומרים פה שהוא לא יכול להקדיש קורבן. מה, מה? חרש פטור ממצוות. חרש יותר וקטן פטור ממצוות. מה שקטן לא חייב בקורבן, גם חרש לא חייב. חרש זה הפירוש שהוא סוג חרש שחרש אילם, שהוא לא... שהוא לא, אין לו, חסר לו בדעה. מה? אסור לעשות עבירות, אבל אין לו מצוות. אם הוא עשה עבירה, זה לא... זה כמו קטן שעושה עבירה, זה לא מהתורה. מה? הוא לא בר חיובים, כן, הוא לא חייב חיובים. וסומה, גם עיוור שמביא קורבן, אז הוא לא סומך על הקורבן, אין לו מצווה לסמוך על הקורבן. ועובד כוכבים, גם גוי שמביא קורבן, לא סומך על הקורבן שלו. והעבד, עבד כנעני שמביא קורבן, גם לא סומך על הקורבן שלו. והשליח, בן אדם ששלחו אותו להביא קורבן, הוא שליח של מישהו להביא קורבן, הוא לא בא על הקורבן בעצמו, הוא מביא קורבן של מישהו אחר, אז הוא גם לא עושה את הסמיכה על הקורבן. והאישה, אישה שמביאה קורבן, גם לא סומכת. הגמרא תלמד את הכל מפסוקים. זה מי כן סומך ומי לא סומך. עכשיו אומרת המשנה על עצם העניין של מצוות צמיחה בקורבן. זה בכלל. עבד כנעני, אישה. או שהיא אישה או שהיא עבד כנעני. יש לה שתי סיבות לפתור לזה שלא יסמוך. נכון. וסמיכה שירי מצווה. כל המצווה לסמוך. זה לא עיקר הקורבן, כאילו אם לא סמכת על הקורבן, זה לא שהקורבן הזה פסול. ושיירי מצווה קוראים לזה, זה לכתחילה צריך לסמוך. לא סמך, זה לא מצווה מן המובחר, אבל הוא קיים, הוא הביא את הקורבן. המצווה לסמוך על ראש הקורבן, זה נקרא שיירי מצווה, זה לא עיקר המצווה. הרב, למה סומכים? זה כאילו לענות את הקורבן, מלך, קושרים אותו, את הפרה, את הפסיש, בשקיטה, את הזוז, כמה שיותר מהירה לחדה. השמיכה, חזק על הקורבן, כן. מה סוד העניין של שמיכה? הרי כתוב שכל מה שעושים לקורבן זה כאילו שעושים לבעלים. אבל זה אומר מה, למה? לא יודע. כן, זה תהליך של הבעל הקורבן. כן, במקומו הוא עושה את זה בבהמה. הוא שוחט את הבהמה שלו. עכשיו אנחנו מדברים בסמיכה שסומכים על הראש. צריכים לסמוך דווקא על הראש שלה. צריכים לסמוך דווקא על הראש של הבהמה, ובבית ידיים, שתי ידיים, לא מספיק יד אחת, ובמקום שסומכים, איפה שאתה סומך, שם שוחטים. זאת אומרת, מביאים את זה למקום ששם אמורים לשחוט, ושם הסומכים.
למה? ותקף לשמיכה שחיטה. צריך שהשחיטה תהיה בסמוך לשמיכה. אז לכן, מיד אחרי השמיכה צריכים לשחוט, לכן כבר שמים אותו כבר במקום של השחיטה, כדי שמיד יוכלו לשחוט מיד אחרי השמיכה. עד כאן המשנה. מה קורה בקורבן של ציבור? אז לא סומכים. לא סומכים. חוץ ממה שלמדנו מסכת הוראיות, פרי אלם דבר של ציבור, שאז זקני העדה סומכים את ידיהם. אבל זה סוג אחר. מה? כמה יכולים לסמוך? ברור שכמה. אתה אומר שסומכים על הגרון, איזושהי שומכים. לא על הגחת ושלום, דווקא לא שם, דווקא על הראש. על הראש. איפה בין הקרניים שם? טוב, אז אומרת הגמרא, קודם כל חוזרים לנושא, מי לא סומך? אז אמרנו שחרש, שוטה וקטן לא סומכים. אומרת הגמרא, מי שלום החרש, שוטה וקטן, אני מבין שהם לא צריכים לסמוך, בגלל שהם לא בני דענינו. הם בכלל לא חייבים במצוות, הם לא בני דת, וזה דבר, הסמיכה הזאת זה לא איזה פעולה סתם. זה כל הרעיון, זה הוידוי שאומרים בתוך זה, וההודעה הקדוש ברוך הוא, ומי שהוא חרש, שוטה וקטן, שאין לו דת, אז אין משמעות לסמיכה שלו, לכן הוא לא סומך. עובד כוכבים נמי, גם מה שגוי לא סומך אם הוא מביא קורבן, ולומדים את זה מהפסוק. כי כתוב שם לדבר בני ישראל בתחילת הפרשה, ואחרי זה כתוב, ושמח ידו על ראש העולה. אז בני ישראל, עליהם נאמר שהם צריכים לסמוך. בני ישראל סומכים, ואין עובדי כוכבים סומכים. אלא סומה, יהודי שהוא עיוור לו עלינו, מה הבעיה שיסמוך? מאיפה ממעטים אותו מהפסוק? מה היא טעמה לו? למה הוא לא סומך? אומרת הגמרא, רב חסדא ורב יצחק בר אבדימי. שני המוראים, רב חסדא ורב יצחק בר אבדימי. אחד אמר, אחד מהם אמר שהמקור הוא אתיה סמיכה סמיכה מזקני העדה. זאת אומרת, שם בפר אליהם דבר של ציבור, כתוב שזקני העדה סומכים את ידיהם. ושם, הגמרא תגיד, שם אנחנו יודעים שהזקנים שהם מביאים את הפר אליהם דבר של ציבור, אז בסנהדרין אסור להם, אסור שיהיה עיוור בסנהדרין, הם צריכים להיות... הם צריכים להיות... מה? כן. לומדים שם עיני העדה שעיוור לא. אז ממילא לומדים גם כאן שהסמיכה שכתוב על כל אחד שצריך לסמוך על מראש הקורבן, תודה, גם הסמיכה הזאת זה צריך להיות דווקא בן אדם שהוא לא עיוור, כמו בזקני העדה. זה אחד אמר, זה המקור, ואחד אמר שהמקור שעיוור לא סומך, אתיה סמיכה סמיכה מעולת ראייה, עולת ראייה שמביאים בשלושת הרגלים, אז גם שם לומדים שעיוור פטור מעולת ראייה, אז כמו שעיוור פטור מעולת ראייה, אז אנחנו לומדים שגם מצוות סמיכה, עיוור לא, אין לו את המצווה של סמיכה על הקורבן. אז יש שתי מקורות לנושא הזה שעיוור לא סומך על הקורבן. אז שואלת הגמרא, למאן דאמר מעולת ראייה, מי שלמד את זה, אנחנו בשורה האחרונה צדיקים על עמוד א' שורה האחרונה, ולמאן דאמר מעולת ראייה, מי שלמד את ההלכה שעיוור לא סומך על קורבן, הוא למד את זה מעולת ראייה, מה היא טעמה, למה הוא לא למד את זה, לא יליף מן זקני העדה, מה מפריע לו ללמוד מזקני העדה? אומרת הגמרא צדיקים על עמוד ב', אנחנו הופכים את העמוד, דנין יחיד מיחיד, ואין דנין יחיד מציבור. אני מעדיף ללמוד קורבן יחיד, סמיכה בקורבן יחיד, ללמוד את זה מקורבן יחיד, שזה עולת ראייה, ולא ללמוד את הסמיכה בקורבן יחיד מפר אלם דבר של ציבור, שזה קורבן ציבור, ואין דנין יחיד מציבור. ולמאן דאליף מזקני עדה, מי שלומד דווקא מזקני, מהפר אלם דבר של ציבור, משם הוא לומד שעיוור הוא לא במצוות סמיכה, מה היא טעמה לא יליף מעולת ראייה? למה הוא לא לומד את זה מעולת ראייה? אז הוא אומר, דנין מידי דכתיב בי סמיכה, בגופי, ממידי דכתיב בי סמיכה בגופי. בקורבן יחיד, בעולה נגיד, כתוב שצריכים לסמוך. בעולת ראייה לא כתוב שם מפורש שצריכים לסמוך. אנחנו יודעים שעולת ראייה זה כמו כל העולות שכתוב עליהן סמיכה. אז כשאני בא ללמוד האם עיוור סומך או לא, אני מעדיף לא ללמוד אותו מעולת ראייה שלא נזכר שם המצווה של סמיכה. זה נכון שזה תקף שם, אבל זה לא נזכר שם מפורש. לעומת זה, בזקני העדה, בפער אלם דבר של ציבור, כתוב מפורש את המצווה של סמיכה. אז עדיף לי, כשאני בא ללמוד הלכה בהלכות סמיכה, ללמוד את זה מקורבן שמוזכר שם המצווה הזאת, לעומת עולת ראייה שלא מוזכר שם המצווה של סמיכה.
דנין מידי דכתיב בי סמיכה בגופי, ממידי דכתיב בי סמיכה בגופי, להפוקי עולת ראייה דהי גופה, לא כתוב בה מפורש מצוות סמיכה, אלא לומדים אותה מעולת נדבה גמרה. היא לומדת את מצוות סמיכה מעולת נדבה. דתני תנא כמי דרב יצחק בר אבא, כך אומר רב יצחק בר אבא, התנא שאמר לפני רב יצחק בר אבא, הוא אמר שכתוב בברייתא, ויקרב את העולה ויעשיה כמשפט. כתוב ויקרב את העולה, זה כתוב שם בעולה של המילואים, כן, ביום השמיני למילואים, העולה שהקריב אהרון. אז כתוב ויקרב את העולה ויעשיה כמשפט. מה הכוונה כמשפט? כמשפט עולת נדבה. הוא עשה את ההלכות של העולה שאהרון הכהן הקריב ביום השמיני למילואים, הוא עשה אותה כמו עולת חובה שכתובה בתחילת ספר ויקרא. מה הכוונה? שכמו שעולת חובה, כמשפט עולת נדבה שכתוב בתחילת ספר ויקרא, כתוב ואם עולה קורבנו, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, ואם עולה קורבנו, בן אדם שמתנדב קורבן עולה. אז כתוב שמה שצריכים לעשות צמיחה, אז אנחנו לומדים שכמו שבעולת נדבה צריך לעשות צמיחה, אז גם עולת חובה שאהרון הכהן היה מחויב להביא קורבן ביום השמיני למילואים, אז הוא עשה אותה כמשפט כמו עולת נדבה, שגם היא, גם בעולת החובה צריכים לעשות צמיחה. לימד על עולת חובה שטעונה צמיחה. אז המקור שכל העולות חובה טעונים צמיחה, לומדים את זה מעולת נדבה, ששם זה כתוב מפורש. אז עולת ראייה גם כן, זה חובה. כל בן אדם שבא בשלושת הרגלים לבית המקדש, צריך להביא קורבן עולה. חוץ מהשלמים שהוא מביא, שמי חגיגה, הוא מביא עולת ראייה. אז את העולת ראייה הזו, הוא גם צריך לעשות בסמיכה. בכל אופן, מה היה לנו? שעיוור פטור ממצוות סמיכה. עיוור לא צריך, לא סומך. מה? כן, פה אנחנו מדברים על עולת חובה אחרת, לא על עולת ראייה. לא מדברים פה, מדברים פה כללי על עולת חובה, לא דווקא של חגים. לימד על כל עולת חובה שטעונה סמיכה. זה יהיה נכון גם לעולת ראייה, אתה אומר שבעולת ראייה יש פה לימוד אחר. אחד למד את ההלכה הזאת שעיוור לא סומך, הוא למד את זה מזקני העד, מפער העלם דבר של ציבור, ואחד למד את זה מעולת ראייה. בשתי המקומות האלה, גם עולת ראייה זה לא נאמר על עיוור, עיוור לא מביא עולת ראייה, וגם פער העלם דבר של ציבור, זקני העדה, זה גם כן, הסנדרין לא יכול להיות שם עיוור. זקני העדה יכול לסוף את הכל, אז מה אנחנו לימודים? מה אנחנו לימודים את הכל? כל העדה משאר זה זקני העדה. עכשיו נלך לכיוון אחר, וזה שירור, אבל זה איך הוא דבר אחד אחד, אני לא מבין פה כיף, תאמין. ברגע שהתחלתם זקני העדה, ככה תוספות שואלים, תוספות שואלים את השאלה שלך בדיבור המתחיל, אל תהיה סמיכה, סמיכה מזקני. אני לא מבין שם הכל, ולא צריכים את הפיור, והשני, סליחה, לביטוי מסכן, שאני מבין את הלב הנכון. נכון, נכון. אנחנו לא רואים את זה ככה. נכון. זה לא מבין את זה. שאלה יפה, שאלה יפה. אחרי שאתה לומד מהזקנים, מפער אלם דבר של ציבור, אז מכם משם אתה זה לא קטן, זה לא שוטה, זה זקני העדה. נכון. זקני העדה לא יכולים להיות אישה, ולא יכולים להיות חרש, שוטה וקטן, כל הדברים, נכון? התוספות פה, דיבור המתחיל, עטיה, הוא שואל את זה. למה לי, עטיה, למה לבני ישראל הם מעוטי נשים? תפוק למייחה, המילה האחרונה שהוא שואל. השורה האחרונה שם. ועוד, למה לבני ישראל הם מעוטי נשים? תפוק לי מייחה. תלמד את זה מכאן. כיוונת לשאלה שמצויה. אנחנו ממשיכים. כתוב במשנה שעבד ושליח, שליח שהביא קורבן של מישהו אחר, ואישה שמביאה קורבן. אז השאלות האלה גם לשניהם. הגמרא לא אומרת ככה, אבל לפי החשבון, ככה היה צריך לצאת, כן. והעבד והשליח והאישה. אומרת הגמרא, מאיפה לומדים שעבד ושליח ואישה לא סומכים? תנו רבנן, כתוב בברייתא, כתוב הפסוק כמה פעמים ידו, סמך ידו, סמך ידו, יש הרבה פסוקים שכתוב לסמוך, אז כתוב עוד פעם, סמך ידו על ראש קרבנו, כל המקומות זה כתוב. אז מהמילה ידו כמה פעמים לומדים מזה.
תנו רבנן, ידו ולא יד עבדו, שהעבד שמביא קורבן הוא לא סומך. ידו ולא יד שלוחו. אם אדם שלח שליח להביא את הקורבן, אז השליח לא סומך על הקורבן. ידו ולא יד אשתו. גם אדם ששלח את אשתו אפילו, כן? אז זה לא סומכת. מדובר פה על עבד, או, מדובר פה על שהוא שלח אפילו את העבד. הוא שלח את העבד. הוא שלח את העבד, או שהוא שלח שליח, או שהוא שלח את אשתו. נכון, אני אשלח העבד במצוות, כן. כן, חייבת, כן. מה? אין בעיה, אנחנו נראה שזה לא לכתחילה, כי אתה מפסיד את המצווה של השמיכה. כשאתה שולח מישהו להביא את הקורבן, אין בעיה, אתה לא צריך להקריב, כן, הכהן מקריב לך. אתה לא צריך לשחור, אתה לא צריך לזרוק את הדם, שום דבר, זה הכהן עושה. אני רק אומר, תביא אותו, לא שמי נמצא מחוץ לעזרה, והיא נכנסת לבד איתו. להביא לך לעזרה? כן. לא, אנחנו מדברים על סוג שליח, שאתה נשאר בבית, ואתה מביא את הקורבן למישהו, לך תביא את הקורבן. יש אפשרות לעשות כזה דבר, אין בעיה. אתה מפסיד את המצווה של עצמך. אז זה כתוב פה שבין אם אתה שולח את העבד שלך, או שליח, או את אשתך, אז שלושתם לא סומכים על הקורבן שלך. האישה עצמה. כן, האישה עצמה שהביאה קורבן של עצמה, גם לא סומכת. ודאי, והיא צריכה להביא חטאת, ודאי. היא מביאה חטאת, אבל היא לא סומכת עליו. היא לא סומכת על החטאת שלה. לא, אף אחד לא. בכלל אישה לא הייתה נכנסת לעזרה. כמו שלמדנו כבר בעמוד הקודם, למדנו את זה על גויים. בני ישראל סומכים ובן גויים סומכים. אותו דבר, בני ישראל סומכים ובן בנות ישראל סומכות. אז כשאישה מביאה קורבן, היא לא סומכת. היא מביאה את הקורבן של עצמה. וכאן כתוב לנו בברייתא, שלא רק שהיא מביאה את הקורבן של עצמה, היא לא סומכת, אלא גם אם היא מביאה את הקורבן של בעלה, היא לא יכולה לסמוך עבור בעלה. אבל בחומר. כן, שעסקה זה ככה, שעסקה ככה. אולי כשזה קורבן של בני ישראל, נאמר מצוות צמיחה, אז לא משנה מי מביא את הקורבן. אם האישה, אז זה השתכה. כן, הגברים שמביאים, שזה קורבן של גבר, אז יש מצוות צמיחה. קורבן של אישה אין מצוות צמיחה, אבל מי אמר שאם זה קורבן גבר, האישה לא יכולה לסמוך בשביל בעלה. זה הברייתא עכשיו אומרת שלא. למה לומדים את זה משלוש מקומות שכתוב ידו? סמך ידו, סמך ידו. שואלת... הרב, חוץ מזה גם היא לא הייתה נכנסת לעזרה. היא לא יכולה להיכנס, אז איך הייתה יכולה לסמוך? קודם כל, בשביל השמיכה אפשר להיכנס. והשמחה אפשר להיכנס. אם אתה בא עם המשפחה שלך. אפשר להיכנס. יש לך חדר אוכל. מה אתה צריך? מה בשביל הסעיר? ראשי נכון, היה חדר אוכל. למשפחות שלהם. אני יודע שאישה לא נכנסת לעזרה. אם היא לא נכנסת, היא לא יכולה לסמוך. אני איפה אתה יודע ששאלו? לא יודע איפה שמעתי את זה. שמביאה קורבן יולדת וכל זה, היא לא נכנסת? למה לא? לא יודע, היא פחות. מה זה? זה לא יחור. נכנסת לעזרה. זה חצר של בית המקדש, מה הבעיה? קורבן סוטה, כן, יש. זה עובד לבעלה? כן. זה ומין האפר אשר יהיה בקרקע המשכן. איך כתוב שם? נו, את האפר בסוטה. ולקח הכהן מים קדושים ככלי חרס, ומן האפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ככה הכהן, ונתן אל המים, משהו כזה כתוב שם. משקע אותם. כן, שם המים האלה, הוא שם שם... מים המוררים. שהוא שם שם מהאפר שבקרקע המשכן, יאללה. אה? לא, בקרקע המשכן כתוב, בעזרה. כן, למה לא? קנה, טוב, שם זה במה, שם זה היה בבמות. טוב, גם, לא במות, אני מכוון, משכן שילו זה היה. כאן שילה. טוב, גם שם היה קלעים. היה שם גם סוג של עזרה, נכון? אז שואלת הגמרא, למה אתה צריך שלוש פסוקים להגיד ששליח לא סומך? בין אם השליח הוא שליח, או שהשליח הוא העבד שלך, או שהוא אשתך. אתה אומר, ידו, דווקא היד שלו צריכה לסמוך, ולא השליח שלו. זהו. כמו שיש הלכה שאם אתה צריך להניח תפילין, אז היד שלך צריכה להניח תפילין, ולא היד של השליח שלך. אז גם פה אתה צריך לסמוך. מה החידוש בזה שצריך שלוש פעמים ידו להגיד זה לא וזה לא וזה לא?
למה לי? כל אני, למה לי? אומרת הגמרא צריכה. דאי כתב רחמנה חד, אם היה כתוב רק פעם אחת ידו, היינו ממעטים רק שאם אתה שולח את העבד שלך עם הקורבן, הוא לא סומך. למה? כי עבד הוא לאו בר מצוות בכלל. אבל שליח, דבר מצווה הוא, שליח, השליח שאתה שולח חבר שלך, הוא בן אדם שהוא בעצם יכול לעשות צמיחה בקורבן אישי שלו. אז אולי יוכל גם לעשות בקורבן שלך. עבד, שהוא בכלל לא שייך במצווה של צמיחה, כשהוא מביא בעצמו, הוא לא סומך, אז גם בשבילך הוא לא יכול לסמוך. אבל שליח, שהוא יכול לסמוך לעצמו, אז אולי יוכל לסמוך גם בשבילך. ושלוחו של אדם כמותו הרי כתוב. שלוחו של אדם כמותו. אז כמו שאתה יכול לסמוך, אז השליח שלך גם יכול לסמוך. אימא, הייתי חושב לסמוך, לכן צריך עוד פסוק ידו למעט את השליח. טוב, אבל עדיין היינו חושבים, ויש מעין ענן ניתרת, אם היו משמיעים לי שעבד לו ושליח לו, דלב כגופי דמיה. נכון, שלוחו של אדם כמותו, אבל עדיין רק כמותו. לעומת זאת אשתו, איך כתוב על אשתו? אשתו כגופו. אולי זה יותר טוב, אולי יש לך כן תוכל לסמוך בשבילך. אבל אשתו דגופי דמיה, אימא תסמוך, צריכה, לכן צריך פסוק שלישי להגיד ידו ולא יד אשתו. אז לכן כתוב שלוש פעמים ידו ולסגרו את הכל. לא, זה לא קשור לצניות. מה הצניות? מה הבעיה? זה לא דברים שם. מה זה גם מה זה קשור? היא יכולה להביא קורבן, מה? אם היא מביאה, אז בעלה סומך. לא, מתי סומכים? בעלה לא סומך. למה? לפני השחיטה סומכים, כן. אה? ידו. אבל היא לא יכולה, אז בעלה סומך. לא, כשהיא מביאה קורבן אין סמיכה. קורבן שלה אין סמיכה. מי שצריך לסמוך זה תמיד בעל הקורבן. הסמיכה שייכת לבעל הקורבן. אם האישה מביאה קורבן, היא בעל הקורבן, צריכה להביא קורבן של עצמה, אז היא לא סומכת. אבל עובדה אנחנו מכירים לנדרים. יש מצוות שקיימות לה, ויש מצוות שלא. אז כתוב בו שמצוות סמיכה לא קיימת באישה. על זה דיברנו. אז יורש סומך, אז בוא, הנה. מה פה הוא שחליף את זה בשלו? העביר את הקדושה, מה פירוש? אם זה קורבן שאבא שלו היה חייב להביא ואבא שלו הקדיש את הקורבן הזה, צריך להקריב אותו, הוא לא יכול להשתמש בזה לקורבן שהוא חייב להביא. אם הוא התחייב להביא קורבן, הוא צריך לבד להביא. כן. לא, אם זה קורבן חטאת, אז חטאת שמתו בעליה בכלל, לא, לא מקריבים אותה. אבל אם נניח שאבא שלו התנדב עולה, התנדב שלמים, והוא מת, לא עלינו, אז הבן שלו מביא את זה. הוא יכול להביא את זה לקורבן.